שלום לכולם, אנחנו בערב פרשת נוח. אנחנו מצויים בימים שכולנו כאחד בכאב, ברוממות, בציפייה, בדריכות, הרבה רגשות עוצמתיים ואדירים ממלאים אותנו. ואנחנו מבינים שאנחנו בתוך ימים בעלי משמעות גדולה, שהעתיד יברר לנו מה מתרחש ומה מתחולל עכשיו. אבל במידה רבה מה שמתחולל עכשיו תלוי גם בהתנהגות שלנו, אלה שעכשיו חיים תוך כדי האירוע. איך אנחנו מגיבים אליו? ואיך אנחנו מפרשים אותו, בלי לחתום ובלי להודיע שזה הסיפור, אבל כן, לייצר מתוכנו תהליך. הרמב״ם אומר בהלכות תעניות, שכשבאה צרה לציבור, מי שלא מתבונן, מי שלא לוקח ללב, הרמב״ם אומר ביטוי מאוד חריף, הרי זו דרך אכזריות. כביכול, האירוע עובד לריק, אתה לא מפיק ממנו את מה שצריך להפיק, אתה לא מוליד ממנו את מה שצריך להוליד, זה דרך אכזריות, אומר הרמב״ם, כי אתה מזמין את החס ושלום, את הדפיקה הבאה. לפעמים הדפיקות על הדלת הן לא נעימות. ריבונו של עולם קורא לנו. כשהוא דופק על הדלת, אנחנו צריכים לפתוח את הדלת ולא להשתאות. אולי פרשת השבוע, עם כל הצדדים שצריך להתבונן בה, אומרת לנו איזו נקודה כללית אחת. ריבונו של עולם נוכח בעולם. הוא דורש ממנו, מכוון אותו. לא עזב השם את הארץ. הקדוש ברוך הוא ברא עולם, הוא נותן לאנשים את הבחירה. אבל יש תגובות. הנוכחות שלו, הרצון, האמת האלוקית, שורה כאן ודוחפת ודורשת מאיתנו. מתי הוא מגיב ואיך? לאלוקים פתרונים. ומבול שוב לא יהיה. אבל הנקודה ש... יוצאת מתוך המפגש עם המבול, שריבונו של עולם מדבר אלינו, פועל. המציאות שלנו כל הזמן נדחפת אל הייעוד שלה, אל התכלית שלה. אנחנו לא עובדים על ריק. ומה קורה כשאתה יוצא מן התיבה? יצאת מהמבול. אתה חוזר, לתמידים כסדרה, מפתיר כדי אשתקד. לפי חלק מהמפרשים, זה דרכו של חם, חוזר לאותם נורמות מוסריות מקולקלות שהיו לפני מבול. אתה מחפש כל מיני פתרונות דמי אחרים, בדמותו של יפת, חוכמה אנושית, פתרונות טכנולוגיים, או שאתה מחפש את הסיבה להכל, את המשמעות המוסרית של הכל, בדמותו של שם. מה התגובה שלך? כשאנחנו נצא להבדיל אלף אלפי הבדלות מהממדים, כשוח הקרבות ובעזרת השם ייפתחו בפנינו שערים חדשים, נקודת המבחן שלנו שכבר מתחילה עכשיו, איך אנחנו מגיבים לאירועים, אם אנחנו מפתירים כתה אשתקד, שאני מתעוררת בתוכנו ציפייה ללידה חדשה, לקומה חדשה. מה זה אומר? זה יכול להגיד הרבה דברים. זה גם יורד ונוקב עד החיים הפרטיים של כל אחד ואחד מאיתנו. אבל חשובה קודם כל העמדה הנפשית, המוסרית והאמונית.
כל זה לא היה לריק. זה נכון אנושית, זה נכון מצד האחריות, לא יכול להיות שדבר כזה חוזרים לשגרה הרגילה, וזה נכון בעמידתנו כלפי ריבונו של עולם כעובדי השם. אחרת אומר הרמב״ם, זו דרך אכזריות. וחובתנו הקיומית, וחובתנו כעובדי השם, להוליד מתוכנו, מתוך הזעזוע שפוקד אותנו, להוליד ציסה. ציסה של בקשה וצמאון לעוד. למהפך, לשינוי עמוק, לתהליך של תשובה. והוא קורה, והוא יקרה, מבעד לכל העטיפות ולכל המסכים. עם ישראל נפגש אחד עם השני היום, באלפי, עשרות אלפי מפגשים. באין ספור נקודות שאנחנו יודעים עליהם ולא יודעים עליהם. וכל אחד יוצא מהמסך שלו, ואפשר לפגוש את האמת. האמת היא עמוקה והיא דורשת מאיתנו תהליך, אבל היא כל כך יפה, כל כך מתוקנת, כל כך מאושרת, כל כך נותנת אושר לאדם וצדק לאנושות. ואנחנו מאיר ממזרח צדק. סופה של הפרשה, סופו של המשבר של המבול, קורא לנו ומבקש את אברהם אבינו. מאיר ממזרח צדק. אחד הכינויים שבה מכונת כנסת ישראל בספרי הפנימיות זה צדק. אנחנו באים לעשות צדק. לעשות צדק זה שיטה שלמה. לשם כך קיבלנו תורה. לשם כך יש לנו מצוות. כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. אברהם אבינו כדגל לכולנו. הוא המבוקש. הוא השפה שצריכה להתחדש ולהציף את כל התודעה ולהאיר את כל הפינות. מיעיר ממזרח צדק. אנחנו לוחמי הצדק. והמלחמה הזאת מעמידה אותנו בצורה מאוד מאוד חדה בזהות הזאת. אז נתפלל ונטבע מעצמנו. ניפגש עם האושר והיופי והטוב שנמצא בתוך תורת הצדק שלנו. תורת אמת נתן לנו. כי לקח טוב נתתי לכם, ומתוך שמחת תורה, מתוך הכאב העמוק שבשמחת, פקד אותנו בשמחת תורה. נתחבר אל סודו של היום הזה, שהוא סוד החיים שלנו. נתעזר בגבורה כאיש אחד כולנו, וליצור בתוכנו תסיסה, דרישה, תהליך של תשובה. חזק ונתחזק, יבשרנו השם בשורות טובות, ישועות ונחמות. שבת שלום.